איזה כיף שאתן פה ואתן מתעניינות וחושבות על לידה טבעית. אני מעיין, ולפני 3 שנים כשהייתי בהיריון עם גאיה, הבת הגדולה שלי, אני פינטזתי על לידה טבעית, פינטזתי עליה וגם שיתפתי את הסביבה שלי במחשבות וברצונות האלה. אבל יחד עם זאת אני עברתי לילות שלמים ללא שינה, לא בגלל בחילות או אי נוחות, אלא מפחד מהלידה. אני דמיינתי את עצמי צורחת, מתחננת לאפידורל, נכשלת בכל מה שחשוב לי, וזה מהסיבה שכל אישה סביבי שעברה לידה הזהירה אותי שלידה ראשונה תמיד ארוכה וקשה, ושאי אפשר ללדת בלי אפידורל, ומה צריכה לסבול, ולמה צריכה את זה, מה אנחנו בימי הביניים, כל מיני משפטים כאלה. אז היום אני עומדת כאן, אחרי שחוויתי את הלידות הכי יפות והכי מעצימות בעולם, והלוואי שגם הלידות שלכן יראו ככה בדיוק. אני זוכרת את הלידות האלה כחוויה של כוח, של יופי, שמחה ופשוט אושר מוחלט. אז אתן בטח שואלות את עצמכן מה השתנה ומה עשיתי כדי להצליח בזה, אז אני יכולה להגיד לכם, זה ממש לא הגנטיקה שלי, לא קשור לגיל שלי, ובטח לא איזה כוח על טבעי, לא יודעת, שהיה לי באותו רגע. מה ששינה את הכל זה שלמדתי איך להאיר את כוח הלוויה שיש בתוכי. ואיך בעצם לבטוח בגוף שלי במקום להילחם בו. והיום אני כאן כדי לחלוק איתכן את הסוד הזה, לא רק בתור מישהי שחוותה את זה, אלא בתור מישהי שעזרה לעשרות נשים להגיע לאותו מקום של ביטחון ושל כוח. אז אני רוצה להתחיל עם כמה מיתוסים שאני הולכת לנפץ איתכן, ואלו פשוט מיתוסים שגורמים לנשים לא להאמין בעצמן, שזה באמת משהו שהוא עצוב. אז המיתוס הראשון זה לידה טבעית, זה רק לנשים חזקות וזה רק לנשים מיוחדות. אני יכולה להגיד לכם שזו השטות הכי גדולה שקיימת. שמעתי את המשפט הזה עשרות פעמים. את מיוחדת, את חזקה מהרגיל, לא כל אישה יכולה לעשות את מה שאת עשית, ואני חייבת להגיד לכם שזה פשוט לא נכון. כל אישה, ואני חוזרת, כל אישה נולדת עם היכולת הזאת. זה לא איזה כישרון אדיר, זה לא איזה גן מיוחד. הגוף של כל אישה בעולם מתוכנן בצורה מושלמת בשביל לידה. הרחם יודע איך להתכווץ, צוואר יודע איך להיפתח. ההורמונים יודעים מתי בדיוק להיות מופרשים. זה מובנה בכן, לא משנה מה תעשו ומה תגידו. הבעיה היחידה היא שהחברה שלנו לימדה אותנו שלא לבטוח בגוף שלנו, שהגוף שלנו לא מספיק טוב, לא מספיק חכם, צריך תיקון חיצוני, אבל זה ממש לא נכון. מיתוס מספר 2, כאב לידה הוא בלתי נסבל. כמה שמעתם את זה? תסכימו איתי? אז אני הולכת להגיד לכם משהו שאולי יישמע מוזר. כאב לידה הוא לא כמו כאב של פציעה, זה כאב עם מטרה. כל התכווצות עובדת בשבילכן, והיא מקרבת אתכן לרגע שבו תחזיקו את התינוק שלכן. יש הבדל עצום בין כאב שמפחיד לכאב שמעצים, וכשאתן מבינות למה זה קורה, כשאתן עובדות עם הצירים במקום להילחם בהם, הכל משתנה, והכאב הזה הופך להיות כוח. והדבר האחרון, שלידה ראשונה תמיד ארוכה והיא תמיד קשה. אז בואו נדבר רגע על הסטטיסטיקה. כי סטטיסטיקה זה מה שרופאים אוהבים לצטט. אז לידה ראשונה לוקחת בממוצע 12 עד 20 שעות. אבל אתן יודעות מה הבעיה עם הממוצע הזה? הוא כולל נשים שהגיעו ללידה מפוחדות, מתוחות, לא מוכנות נפשית, לא מוכנות מנטלית, והרבה פעמים גם לא מוכנות פיזית. כשאישה מגיעה ללידה בטוחה בעצמה, כשהגוף שלה רגוע והמוח שלה ברור, הסטטיסטיקה הזו משתנה לגמרי. אני ילדתי את גאיה ב8 שעות, יש לי מטופלות שילדו ב3, 4, 5 שעות. למה? כי הן הכינו את הראש שלהן ולא רק את ההבנה הפיזיולוגית של הלידה או את תיק לידה. השאלה האמיתית היא לא אם הגוף שלכן יודע איך ללדת, כי בוודאות הוא יודע. השאלה היא אם המוח שלכן ייתן לו לעשות את העבודה שלו. אני חוזרת, אם המוח ייתן לגוף לעשות את העבודה שלו. אז מה זה בעצם כוח הלוויה? כוח הלוויה זה מצב נפשי וגופני ספציפי שכל אישה יכולה להגיע אליו. אני רוצה שתחשבו רגע על לוויה, לוויה בטבע, ברגע שהיא יולדת. מה קורה איתה? היא לא הולכת ומתלחששת עם הזברות על כמה זה כאב, היא לא נכנסת לגוגל וגוללת סיכונים בלידה של הריות, והיא בטוח, אבל בטוח לא מבקשת מהווטרינר לתת לה אפידורל. תסכימו איתי? וככה היה גם עם בני האדם במשך אלפי שנים. הלוויה פשוט יודעת, יש לה ביטחון מוחלט ביכולת של הגוף שלה. היא נכנסת למצב של ריכוז טוטלי, העולם החיצון מבחינתה נעלם. יש רק אותה
את הגוף שלה והגור שלה, זה הכל. היא עובדת עם הצירים ובסוף היא יולדת בכוח, בכבוד ובביטחון מוחלט. וזה בדיוק מה שאתן יכולות לעשות. כוח הלוויה זה ביטחון מוחלט בגוף שלכם ובמה שהוא יודע לעשות. זה היכולת לעבוד עם צירים במקום להילחם בהם. זה המיקוד במטרה האמיתית, שהיא הרגע שבו תפגשו את התינוק שלכם. האוזניים של הלוויה הן סגורות לפחדים ולחרדות של אחרים, כי חרדות של אחרים לא רלוונטיות אליי. והדבר האחרון זה חיבור עמוק לכוח הנשי הכי עתיק שיש. זה לא אומר שאתן צריכות להיות לבד או לוותר על תמיכה רפואית, זה אומר שאתן בשליטה על החוויה שלכן ולא קורבנות שלה. אני רוצה לתת לכם את הכלי הראשון ולמעשה החזק ביותר, והוא נקרא נשימת הלוויה. וזה מה שהציל לי את הלידה השנייה שלי. הנשימה הזו פועלת בשלושה מישורים בו זמנית, הגוף, המוח והרוח. ברמה הגופנית, כשאתן נושמות עמוק לבטן, אתן מזרימות חמצן ישירות לרחם ולתינוק. זה עוזר לשרירים להירגע, במקום להתכווץ מפחד. זה מפחית את הורמוני הלחץ ומגביר בעצם הפרשת אנדרופינים, שזה משכך הכאבים הטבעי בעצם. ברמה המנטלית, הנשימה הזאת גורמת למוח שלכם לעבור ממצב של פאניקה למצב רגיעה. במקום שהמוח שלי יצרח, זה לא נורמלי, צריך לעשות משהו, הוא נכנס למצב של שיתוף פעולה עם התהליך. וברמה הרוחנית, הנשימה מחברת אתכן לכוח הכי עתיק ויפה שיש. כוח האימהות לכל הנשים שילדו לפניכן ולתינוק שלכן שמחכה לפגוש אתכן. אז איך אנחנו עושות את זה? שאיפה עמוקה דרך האף, למשך 4 שניות, הבטן עולה ולא החזה, זאת אומרת נשימה שרפתית, מי שמכירה מיוגה למשל. ואז נשימה ארוכה דרך הפה עם קול נמוך כמו או למשך 6 שניות, הבטן יורדת בעדינות. מה יש בקול הזה שהוא עוזר לנו? הוא יוצר בעצם רטט שגורמת להרפיה של רצפת האגן ומסייעת לגוף להישאר פתוח ורגוע. זה הכוח שלכן בלידה, לא משנה מה קורה סביבכן, לא משנה כמה הציר חזק, יש לכן תמיד את הנשימה והיא תמיד איתכן וזמינה. תסכימו איתי שאי אפשר לשכוח את הנשימה בבית. אז אני ממליצה לכן להתחיל לתרגל את הנשימה הזאת כבר מהיום, 5 דקות בבוקר, 5 דקות בערב. ביום הלידה היא תהיה כל כך טבעית שאתן אפילו לא תצטרכו לחשוב עליה והיא פשוט תזרום. זה מה שקרה לי גם בלידה הראשונה וגם בלידה השנייה. אבל הנשימה זה רק חלק מהתמונה, החלק הכי קריטי זה מה שקורה בראש שלכן, כי הלידה מתחילה בראש וממש לא מהרחם. אני רוצה שתעשו איתי תרגיל מחשבתי. כשאתן חושבות על הלידה שלכן, מה המחשבות הראשונות שעולות לכם? אני יכולה להניח שזה משהו כמו זה יכאב, אני לא אצליח, משהו יכול להשתבש. עכשיו, השאלה החשובה היא, מאיפה באו המחשבות האלה? כי הן בטוח לא באו מהגוף שלכן. הגוף שלכן לא מפחד ללדת, הוא מתוכנן בשביל זה. המחשבות האלה באו מבחוץ. זה יכול להיות מסיפורי אימה ששמעתן, מחברות, מסרטים שראיתן, מהחברה שמלמדת אותנו שנשים לא יכולות לסמוך על הגוף שלהן, ממערכת רפואית שרואה בלידה בעיה שצריך לפתור במקום תהליך טבעי שצריך לתמוך בו. ואני יכולה להגיד לכם את כמות הפעמים ששמעתי את המושג בואי נילד אותך, זאת אומרת אנחנו נעשה את זה בשבילך, את לא צריכה לעשות כלום, אנחנו נילד אותך. אבל יש לכם כוח לבחור במחשבות אחרות. זה שינוי יסודי בדרך שבה אתן רואות את התהליך. במקום זה יכאב בצורה בלתי נסבלת, תחשבו זה יהיה אינטנסיבי אבל אני יכולה לעבוד עם זה. במקום אני לא אצליח, תחשבו הגוף שלי יודע בדיוק מה לעשות ואני סומכת עליו. וזה מדע. המוח שלכם לא יודע להבחין בין דמיון חי למציאות. כשאתן חוזרות על מחשבות של כוח וביטחון, המוח שלכן מתחיל להאמין בהן, והגוף שלכן מתחיל להתנהג ולפעול לפיהן. כל מחשבה שאתן חושבות יוצרת מציאות גופנית. מחשבות של פחד ייצרו מתח, התכווצות, התנגדות. מחשבות של ביטחון ייצרו רגיעה, פתיחות, שיתוף פעולה. אך ורק אתן בוחרות באיזה מציאות לבחור. עכשיו, אני רוצה לספר לכם בדיוק מה קרה ביום שדיה נולדה, כי זה יראה לכם איך הכלים האלה עובדים במציאות. בכוונה אני נותנת כדוגמה את הלידה הראשונה שלי, כי גם אני לא ידעתי לקראת מה אני הולכת, לא ידעתי מה אני ארגיש, ולא ידעתי איך הדברים ייפתחו.
זה התחיל ביום רביעי ב8 בערב, התחלתי להרגיש התכווצויות קלות בבטן התחתונה, בהתחלה כל 20 דקות. לאורך כל הלילה הצירים האלה הלכו והתגברו, הלכו והצטופפו, העוצמה שלהם הייתה חזקה וארוכה יותר, וסביב 3 לפנות בוקר הכאב כבר התחיל לגבור עליי. יצאו לי משפטים באמת של חוסר אמונה, חוסר ביטחון, וכאן הגיע הרגע הראשון שבו אני השתמשתי בכלים שהכנתי. כחלק מהתרגול שאני עשיתי בזמן ההיריון, הכנתי הקלטה, ממש הקלטתי את עצמי, מקריאה את משפטי החוזק שלי, ואני ביקשתי מגל בעלי שיפעיל את ההקלטה הזו. המשפטים האלה עזרו לי למשוך בבית עוד שעתיים, זאת אומרת אני הגעתי למיון יולדות סביב 5:30. כשהגעתי למיון יולדות המיילדת בדקה אותי ואמרה לי את בפתיחה של 5 סנטימטר, וישר הכניסו אותי למרכז לידה טבעי. משם התחיל משהו שממש לא ציפיתי לו. במשך 4 שעות שלמות אני הייתי תקועה על אותה הפתיחה. הצירים התגברו, אבל למעשה נשארתי באותה פתיחה במשך 4 שעות. משהו בבית חולים, באווירה, הכניס את הגוף שלי לקיפאון, הכניס את הגוף שלי לקיבוץ. זה היה הרגע הכי מאתגר, זה היה הרגע שאני יכולתי בקלות להיכנס לפאניקה ולחשוב שמשהו לא בסדר איתי, שאני לא מצליחה, שאולי אני באמת צריכה איזושהי התערבות, מחשבות שהיו יכולות להגיע שהגוף שלי לא יודע מה לעשות, אבל במקום זה אני עשיתי משהו אחר. אני זוכרת שביקשתי רגע לעצור את כל הטררם, להפסיק לעבור מכדור פיזיו לקריאה, למקלחת, לעשות את כל הסיבוב הזה, ואני בוחרת שפשוט ביקשתי לשכב במיטה ולרגע לעצור את כל הדבר האינטנסיבי שקורה. הדבר הבא שעשיתי היה לדבר עם התינוקת שלי. דמיינתי את כל הרגעים שדמיינתי במהלך ההיריון ושעזרו לי להתכונן ללידה הזו. אני עצמתי עיניים, נשמתי נשימות עמוקות ולאט לאט הרגשתי שאני נרדמת. אני אשכרה נרדמתי תוך כדי לידה, תוך כדי צירים. זו הייתה רגיעה באמת בול של 5 דקות, אבל זה בדיוק מה שהגוף שלי היה צריך כדי לאפשר לי להתחבר שוב לעצמי. כשהמיילדת בדקה אותי שוב, אני מזכירה, 5 דקות, הגעתי לפתיחה של 8 סנטימטר ואז כבר הכניסו אותי לאמבטיה להמשיך את הלידה. המשכתי לנשום את הנשימות שתרגלתי במשך חודשים, והן פשוט באו בצורה הכי טבעית שיש. בכל ציר, במקום להתכווץ מפחד, נעמתי, ובכל ציר אני דיברתי אליה, דיברתי לתינוקת שלי, אמרתי לה כמה שאנחנו מחכים לה, ושאנחנו עושות את זה ביחד, ושהיא יכולה לצאת מתי שהיא מוכנה. במקום לחשוב כמה זמן זה עוד ייקח, חשבתי שכל ציר מקרב אותה אליי. במקום לפחד מהכאב, עבדתי איתו ונתתי לו להיות קיים. ובמקום להרגיש חסרת אונים, הרגשתי כוח מדהים. הרגשתי שאני עושה את הדבר הכי טבעי ויפה בעולם. 1.5 שעות אחר כך, בלי שום התערבות, בלי דרמה, באמת, בלי טררם, גאיה הייתה בידיים שלי. המיילדת אמרה לי משהו שאני בחיים לא אשכח. היא אמרה לי ככה, ב-20 שנה של העבודה שלי לא ראיתי לידה ראשונה כזו רגועה ויפה. עכשיו, אני בטוחה שהיא אומרת את זה לכל היולדות, אבל באותו רגע האמנתי לה, כי אני יצאתי בתחושה כזאת עילאית, וכאילו באמת יכולתי לקחת את כדור הארץ, לשים אותו על הכתף ולהתחיל ללכת, ככה הרגשתי. כולם התלהבו ממני, הלכתי, סיפרתי את הסיפור, את החוויית לידה שלי, חוץ מאנשים שהרימו לי גבה כשהם שמעו שאני רוצה ללדת לידה טבעית. בינינו גם הן רצו ולא הצליחו. אז הסוד שלי היה ממש פשוט. אני שמחתי על עצמי, שמחתי על הגוף שלי, ולא נתתי לאף אחד להכניס לי לראש שאני לא יכולה. וזה מה שכל אחת מכן יכולה לעשות. מה שחלקתי איתכן היום, נשימת הלוויה, שינוי המחשבות, הביטחון בגוף שלכן, באמת, זה רק קצה הקרחון, זה טעימה קטנה ממה שאפשר להשיג כשאתן באמת מכינות את עצמכן נפשית ללידה, נפשית ומנטלית ללידה. אני יודעת שחלקכן יוצאות מכאן עם שאלות על איך אני מתמודדת עם פחדים עמוקים, אני עושה עם לחץ מהסביבה, איך אני יוצרת קשר עם התינוק שלי, מה קורה אם צריך התערבות רפואית, ובשביל זה יצרתי את מסע הלוויה. זה אתגר דיגיטלי של 14 ימים שלוקח אתכן שלב אחר שלב מפחד לביטחון מוחלט, מחוסר ביטחון לביטחון וציפייה לקראת הלידה. ב-14 הימים האלה אתם תקבלו כלים מתקדמים לשחרור פחדים עמוקים, טכניקות ויזואליזציה שיצרו לכן את הלידה המושלמת בראש עוד לפני שהיא קורית במציאות, דרכים להתמודד עם ביקורת ולחץ חברתי, בניית קשר עמוק עם התינוק שלכן כשותף בתהליך, הכנה מנטלית מלאה ליום הלידה. אני באמת יכולה להגיד שכל אחת מהאנשים שכבר עשו את האתגר הזה הגיעו ללידה לא עם פחד אלא עם ציפייה, לא עם חרדה אלא עם ביטחון, ו90% מהן ילדו בדיוק כמו שהן חלמו. עכשיו, אם אתן מוכנות להפסיק לחיות בפחד מהלידה שלכן ולהתחיל להתרגש ממנה, אני מחכה לכן במסע הזה.
מוזמנות להצטרף אליי.